בסייעת הנשמע ממשיכים סימן קל"א, אמצע סעיף ד' ולא יהיה החוסן נוהגים לא לומר תחנון ולא יהיה בבייסר חוסן, ולא יהיה בבייסר חוסן, ולא יהיה בבייסר חוסן, ולא יהיה בבייסר חוסן אומר המשתפורו, חוסן יקרע משעה שנכנס לחופה, ויש מקלים משחריס שלהם החופה. וכתבו האחרונים שאפילו אחר כך כשהוא חוזר לביתו, לא צריך לומר תחנון כיוון שהיה בבייסר חוסן, או בבית הכנסת בשעה שתפילה, חלה עליו השמחה. וכמו כן לגבי מילה. ביסא הכנסת ביואי מילה, אומר המשתבר ראינו בית הכנסת שיאמו לאחר כך בו את התינוק, אפילו שבעל הבריס לא מתפללים שם. ואפילו אם הבריס תהיה רק אחרי מינכה, כתב הגרח קניאבסקי שגבר בשחריס לא אומרים תחנון. כשיש פידיון הבן, כותב מיכה סיצרוק שמעיקר הדין חייבים לומר תחנון, אפילו בתפילת מינכה שנערכת סמוך לפדיון. אבל הגשר זוהירבורך כותב, שאם מתפללים מינכה באולם, בזמן סודס פדיון הבן או במצווה, לא אומרים תחנון. בטעם הדבר שאפילו שבעל הבריס לא נמצאים, לא אומרים תחנון, כתב המוגגי בוירים, שזה לא מחמת שמחת על הבריס ולכבודו, לכבוד מצווה סמילה שקיבלו בשמחה. בית הכנסת שיש בו כמה מניינים, והבריס הוא בשאר חיסכי המניין הראשון, כותב הגרח קניאסקי שהמניין השני שנקיים כבר אחרי הברית, יש לומר תחנון. כמו כן אם עושים מניין שני בחצר בית הכנסת ובפרוזדור, כותב השבט הלוי שאם הולכים מתפללים אחר כך כל אחד לביתו, אלה שנתפלים למניין השני ולא יהיו בברית, המנהג שאומרים תחנון. מוסיף המשתמש בשביל האחרונים, שאמרנו שבית הכנסת שיש בו ברית, אז לא אומרים תחנון, אפילו שבעל הברית לא נמצאים. מצד שני, בית הכנסת שהברית לא מתקיימת בו, אבל בעל הברית מתפללים שם, דהיינו האבי הבן או הסנדק או המויל, הקוואטר המוציא והמכניס לא נחשב כבעל הברית, אז גם לא אומרים תחנון. אבל משמע שרק אם מתפללים, אם הם נוכחים בית הכנסת, אז כן אומרים תחנון. וכר גם משמע עמידים גם בקורחיים, אבל בחוסן מימ חופוסוי כותב הדא אסתירא שהוא פוטר מטחנון אפילו אם אינו מתפלל למהם. בשבע אס ימי המשתה אז רבשלם מקלוגו אומר שהוא לא מפוטר אינו לא מתפלל למהם, אבל הדא אסתירא מקל גם בשבע אס ימי המשתה וכר גם פסק הרשע זוהיר בוך. ואפילו כשאבי הבן נמצא מקום רחוק ולא יגיע לבריס המילה בכלל, אז האיש מבוצ'אץ' פוסק שהוא פוטר את הציבור שבו, שבו הוא מתפלל אמירה סטחנון. אבל בשם הגרש הכהן מווילנאו כותב, מובא שכיוון שבאופן זה אין אב מקמס המצווה, אז לא נקרא יום תבשלוי, ויצא מבית הכנסת כדי שיאמר הקהל תחנון, אב בעצמו ייתכן שלא צריך לומר תחנון אם רוצה לומר אין להקפיד. גודים כותב שאפילו מביאה בנושא את עיקר המילה והמואל עושה רק את הפריה, אז המואל גם נחשב כפעל בריס לפטור את הציבור מלומר תחנון. וגם כשיש חתן בבית הכנסת, אז אמרנו שלא אומרים תחנון, אומר המשתברור, למה? משום שמצווה לשמח עמו, השמחה נמשכת לכל הנלווים אליו. וגם אדם שהריר בתפילתו וסימא לאחר שגם הוא להתפלל, אז דאס סגרה הרמניזם קרדיץ, שלא יאמר תחנון, כיוון שהתפלל בבניין שהתפלל בו החתן. אבל, כלה שנמצאת בעזרת נשים, כותב השבט הלוי, שאינה פותרת את הקהל, אבל אם הקהל מגיע לבית הכלה לפלל שם לכבודה, הנה עושה טיקר ופטורים מנפילת אפיים. אגו פוסק הרמו. יש אומרים שברגע שיש בריס, אז כמעט כיוון שליהונובי הגיע לעיר, אז בכל בתי הכנסת שבעיר לא אומרים תחנון, אבל הלוכ... לא כך. ודווקא שעמילה או יחוסן בויסו ביס אבו האב ולמיין ביס ביסכנסס, אף על פי שביסכנסס האחרת באותה עיר, או אומרים תחנון. אבל אלה שמתמללים באזהרה בפרוזדור, כיוון שנגררים אחרי בית הכנסת כשאין שם ארום וטבע, אמרנו זה נחשב שמתפללים במקום שיש תיבה, אם כן, כשאין שבית הכנסת אין אומרים, גם הם אין אומרים. וגם אלה שמתפללים בעזרא סנושים נגררים אחר בית הכנסת, אבל הגרח כאן מביא שאם עשים את הברית באזהרה, אז בית הכנסת כן אומרים תחנום. אומר הר המור, וביואים המילה שאינו אמרים תחנון דווקא שחריס, שמול אין אז הטינויק, אבל מי אף על פי שמספללים אצל הטינויק הנימויל, או אמרים מה שאין כי בחוסן שאינו אמרים תחנון כל היום, כשמספעה לילים אצל החוסן. הרמוס עובר מסביר השבט הלוי שבמילה השמחה היא רק בעצם עשיית המצווה. אחרי גמר עשייתה כבר עברה שעת השמחה. אבל המשתבר מביא מכמה אחרונים שלא אומרים תחנון כשמפללים מנחה אצל התינוק. על יוראי ומכריע שאם מתפללים לפני הסעודה או באמצע הסעודה לא אומרים תחנון. אבל אם כבר אחרי הסעודה אומרים תחנון וכך פסק בדרך החיים. והשבט הלוי מסביר שהסעודה היא עיקר הביטוי של שמחה אך נושא לבריס. אם הברית מתקיימת לפני תפילה שעה חיס, כותב השבט הלוי שאם לקחו את התינוק אחרי הבריס, וגם הסנדק הבריס הלכו משם, הציבור צריך לומר תחנון. כותב אחי הודו מביא המשתברות שכל זה, שהקילו האחרונים, זה דאפק כשמתפנלים אצל התינוק. אבל אם מתפנלים בית הכנסת לבית אחר, אפילו שבאל הבריס נמצא שם, אומרים תחנון אפילו שהם עדיין לפני הסעודה. אבל בעל בריס עצמו, הסנדק והמויל, אז הם לא אומרים גם לא במנחה תחנון. אפילו שכבר אחרי הסעודה, כי זה יום תב שלו הם. המכלסית צחוקותב, שאם בלדריס יש לו חיוב להתפלל לפני העמוד, אז יעשה מניעין בפני עצמו וכולם נגררים אחריו, וגם הם לא יאמרו תחנו במנחה. אבל אם אין לו חיוב, טוב להימנעם להיות שליח ציבור במנחה. עכשיו כך, מה נחשב חוסן? אומר הרמובו למיקרא חוסן לבאיין שנכנס לחופה. אבל אומר המשתבר בזמננו המנהג הוא, שבכל שבעה סימי המשתה לא אומרים טחנו. עכשיו יש מחלוקס, איך סופרים את שבעה סימי המשתה? אז לעניין שיהיה ברוכס אנחנו נוהגים לא לחשב שבעה מעת לעת, אלא ברגע שנכנס היום השמיני, אפילו שזה יהיה מחופה, אז כבר לא אומרים שיהיה ברוכס. אבל לעניין תחנון, בגלל שזה רשוס אז מקילים, שעת שבעה מעת לעת, ולכן אפילו אם יום השביעי או יום שמיני של החופה, אם מפללים לפני הזמן שהייתה החופה, עדיין לא עברו שבעה מעת לעת, אז לא אומרים תחנון. אבל דווקא אם החתן בחור, או הקלה בתולה, או שניהם כמובן, אבל אלמן שנשא על מנה, אז יש להם רק שלושה ימי שמחה. וכל זה גם לגבי והוא רחום, בשני וחמישי לא אומרים והוא רחום כשיש חתן. ולכן מסיים המשתברות, טוב להיזהר שלא ייכנס החתן לבית הכנסת כל שבע שימה מישתה, כי הוא מונע מהציבור לומר תחנון. אבל החזון איש סבר שאין החתן צריך להימנה וללכת לבית הכנסת. הכפחיים כבר כותב שאדרבה צריך לבוא. הגרחב שיינברג כותב, שיכול ללכת בבית כנסת שלא מכירים אותו, או לעמוד לפינה מסתרת, ואז יאמרו תחנון. אבל כותב הגרשה זוהר בו שזה הכל בחוסן. כיוון שיש אומרים שבשבע עשייה מהמשתו הוא פטור מתפילה לגמרי. ולכן יכול להקל גם לא להתפלל בציבור. אבל מויל לא יימנע מלבוא לבית הכנסת אפילו שהוא פוטר מלאמר תחנון. גם דס אגרן קרליץ, והוא מוסיף, שמילי חובה מוטלת על כלל ישראל. אז זה שמחה של כולם, אשר אם כחתן זה שמחתו הפ אם רוצה בעל הבריס להעלים מהציבור את קיום הבריס, דעת הגריס של יעש שרשאי, משום כשאינם אינם, אינם יודעים, אינם, אינם שמחים, ולכן אין סיבה לפותרם מאמיר סטחנון. עד כאן הדף היומי.